טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו נגיד ערב טוב, ערב טוב למיכאל אנקרמן, הטכנאי שלנו, יום גדול לפניך מחר, אנחנו שמחים בשמחתך ברוך השם, אשריך שאתה ממשיך לעזור לעם ישראל גם מתי שאתה נמצא ממש יום לפני שמחה גדולה. כאן אבי ברמון איתכם באולפן בערב שבת פרשת חוקת בתוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו הברש לעיר צפת. אנחנו נהיה פה בתוכנית, איך נגיד, הכנה לקיץ. הכנה לקיץ שבעזרת השם ייתן לכולנו קצת הכוונה. יכול להיות שעוד נעשה כמה כאלה, אבל בהחלט, בהחלט נפתח היום עם מורנו ורבנו רב שמואל קצת הכוונות, קצת רוח, קצת שמחה, קצת התלהבות לקראת הקיץ. מורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו הברש לעיר צפת. כן. ערב טוב, מה שלום הרב? ברוך השם, תודה. נפלא ביותר. אני יודע שהרב כבר אין ילדים בגיל בית ספר. יש נכדים. יש נכדים בגיל בית ספר, אבל אני כאדם שיש לו כבר נכדים יודע שהאחריות היא קצת שונה בין ילדים לנכדים הרב. אומרים שנכדים זה רק זכויות בלי חובות. לגמרי, לגמרי. אתה יודע למה נכדים וסבים וסבתות מסתדרים כל כך טוב? יש להם אויב משותף. חלילה, חלילה, חלילה. אבל רב, אני כאבא וכסבא מסתכל על הקיץ ואומר, כל שנה זה אתגר ש... אם אני נכנס אליו נכון, יחד עם אשתי היקרה והנפלאה, בתחילת הקיץ, מכוון עם תדר מסוים, עם אווירה מסוימת, עם מטרות מסוימות, הקיץ עובר באמת בכיף. באמת באמת בכיף. ולפעמים שאנחנו נכנסים לקיץ, כי עוד לא שמנו לב שבכלל הילדים יצאו לחופש, אנחנו מגיעים לשלב שבו רגע, רגע, מתי מתעוררים, מתי זה, מה עושים, הדברים מסודרים, לא מסודרים. הרב, כאחד שנוסע בכל הארץ, מקבל מאות טלפונים כל יום, ואני לא מגזים, תן לנו קצת הכוונה. תן לנו את הטיפים שהרב היה לוקח מבית אבא ומעצמו, ובואו נשתף אותם עם כל היהודים העיקרים, גם הצעירים וגם ההורים שמקשיבים לנו עכשיו. אני לא יודע למה אתה אומר הכנה לקיץ. אני חושב שקיץ זה פרויקט, אבל החיים זה פרויקט. זאת אומרת, אני אגיד לך, יש תפיסה שלפי דעתי היא בסיסית ביחס לילדים. ואם אתה אומר בית אבא, אז זה מה שלמדתי בית אבא. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים, אנחנו, ברוך השם, השקענו, בנינו את המדינה, וכן על זה הדרך, זאת אומרת, רואים את הדור שלנו שדור שעשה משהו רציני בעולם. ואני חושב שיש בזה משהו. הדור שאנחנו חיינו בו, אני ואתה רב אבי, עם ישראל התקדם ועלה הרבה מאוד, אין ספק. אתה אומר, אוקיי, ירידת הדורות, הילדים שלנו זה ירידת הדורות. לא, לא אמרתי את זה. לא אמרתי שאתה אומר. אבל אני חושב שלילדים שלנו יש פחות מטרות, מאשר הדור של הרב. לא חשבתי אותך, אני לא עד כדי כך אני חליל וחס. אני לא אומר את זה. אני אומר, עלול מישהו לחשוב שהילדים שלי זה ירידת הדורות. ואדם צריך לדעת הילדים שלך זה עליית הדורות. מה שהם יחוו, הילדים שלך, מה שהם עתידים לעשות, זה דבר שלא נעשה מעולם. אם אנחנו דור הגאולה, הם דור הגאולה פלוס פלוס. זה כמו Windows שמתקדם כל פעם. בדיוק. לא יודע, תסכיר אחר כך מה זה Windows, אני מדבר בנפרד. היום עובדים, אתה יודע מה, בוא ניקח את הדוגמה, אתה מדבר על Windows, אנשים לא יודעים מה זה בכלל. אני לא מדברים, מדברים איתך בינה מלאכותית. זה לא רק בטכנולוגיה העולם מתפתח, בתודעה אמונית, העולם מתפתח. הילדים שלך, רב אבי, עוקפים אותך בסיבוב. בכיף.
בכיף. וצריך להסתכל עליהם עכשיו ככה. איזה זכות יש לי לגדל את הדור של המשיח. מדהים, אה? זה האמת. אתה יודע, אנחנו בדרך כלל חושבים שיהושע... אם ילד ידע, והילדים יודעים, יודעים, הם רואים את הגאולה הרבה יותר קרובה ממה שאנחנו ראינו אותו. ברור. הם רואים את זה, מרגישים את זה, חשים את זה. אז אם הם יודעים שהם עומדים לקבל את פני משיח, אז אוקיי, אז מה עושים? אז קודם כל מכינים אותם לגודל, קודם כל מתייחסים אליהם בהתאם. תשמע, אם אתה שואל אותי מה הדבר הראשון שהיה אצלי בבית אבא, זה כבוד המלכים שהרב אליהו התייחס אלינו. הילדים, זה לא יאומן. אני מסתכל על הכבוד שהוא היה מתייחס אליה, לא רק אלינו, כל אחד, אבל אלינו כילדים. איזה כבוד. בארוחת ערב, מה אתה רוצה לאכול? כמה מלך לשים לך? כמה סוכר לשים לך? אל, זה לא יאומן. איזה כבוד היה מתייחס אל ילד, כמו אל ראש הממשלה. יותר. אמיתי. וואו. כן. תמיד נזכר בזה שהרב היה מספר שבחורף היה מאיר אתכם ומביא לכם מים חמים למיטה ליטול ידיים. נכון. אבל זו דוגמה אחת מני רבים. היחס היה יחס, למה? כי הוא אמר, אני דור שבו נולדתי לפני שהייתה, הייתי בשיעבוד מלכויות, הייתי בשלטון הבריטי וכו'. הילדים שלי יבלדו לתוך דור של גאולה שכולו שלטון ישראל. אבא שלי היה אולי בחוץ לארץ, בבבל, בבגדד, בעיראק, נשם אוויר עד חוץ לארץ, אני זכיתי לנשם אוויר עד ארץ ישראל. זה כמו שאומרים דור של משה ויהושע. זה פשוט שבוע, הזכרת פשוט חוקת, נכון? מחש, כן. פשוט חוקת, זאת פרשה שעוסקת לכאורה בדור שבו עם ישראל מאבד את אהרון ואת מרים, וגם את משה כמעט, נכון? כמעט, זה, כן. זה נפילה מטורפת. אבל הוא גם מקבל, כהן גדול חדש. או, מקבל טהרה, מקבל שירה. יהושע זה לא פחות ממשה. יהושע זכה מה שמשה לא זכה. נכנס לארץ ישראל. נכון. אנחנו רואים פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, זה פחות. או לבושה, או לתקלימה. זה פרספקטיבה אחת, יש עוד פרספקטיבה. שיש זמן ללבנה וזמן לחמה. יש עוד יותר פרספקטיבה. עם ישראל בשול ללבנה, זה העיקר. זה העיקר. תפקידך להבין את הביטוי, את הביצוע. יהושע הוא זה שמיישם את מה שאף אחד לא יישם. כניסה לארץ ישראל כעם. כל הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם האבות, מתיישמת ביהושע. יהושע, אולי אם אתה שם בגוד, במשוואה, אתה אומר, משה יותר מיהושע. אבל הדור של יהושע, זה דור שיישום כל הנבואות. אני לא אומר את זה על היסטוריה, כאילו... יהושע יכול להגיד עלינו לשבח, ומשה רבנו לא יכול. בדיוק. והילדים שלנו, אחי, הם פי כמה יותר מאיתנו. מדהים. מדהים. אתה צריך להגיד, איזה זכות הילדים שלי, אני צריך להרים אותם על כפיים, הכתפיים. אני מציע, בוא יש לנו, תשמע, בצפת יש לנו נכסים גדולים, אחד מהם זה הרב אנגל. הרב אברהם אנגל. כן, הוא היה שנים ראש ישיבת מירון. ועכשיו הוא ממשיך לחנך מנהלים ומורים ו... הוא כתב ספר על תפילה, נכון? נכון. איך קוראים לספר? ספר שעוסק בחינוך לתפילה, והוא מסתובב בכל הארץ, בכל הארץ הוא מסתובב ומלמד, בוא נשמע אותו. הרב אברהם אנגל. שלום, שלום לכולם. שלום הרב, שלום, שלום לכולם מזינים. שלום, שלום, ערב טוב, אנחנו... כן, אנחנו רוצים לדרך התוכנית הזאת להביא את הרוח של צפת, הרוח של שמחה, את הרוח של דור הגאולה. רשבי. של רשבי, של מירון, לרבבות עם ישראל שמקשיבים לנו עכשיו. הרב אברהם. רק להזכיר. נו. הרב אבי, דיברתי עכשיו עם רב אבי, ואמרתי לו... חלק מהדברים לא שמעתי, אז אפשר. אז אני אומר את זה בקיצור. הרב שמעון אומר בזוהר, שאת הזוהר שהוא כותב, בדור שלו לא יבינו. אבל
בדור של כניסה לארץ ישראל, בדר הבטרה, כן יבינו, כי הם יהיו במדרגה הרבה יותר גדולה. והילדים שלנו, זה הדור שעליו דיבר רבי שמעון בר יוחאי, דר הבטרה. איך מגדלים את השנים, הרב? חינכת השנים עשרות, אולי מאות אלפי תלמידים. איך מגדלים את הדור של הגאולה? תספר לנו, בבקשה. אני חושב שבהבנה הכי פשוטה, צריכים לרומם את הרוח של הילדים, את הגדלות של התלמידים, של הילדים, לתת להם את ההבנה שקודם כל, במחנה בסיסית, כל אחד ואחד, הרי הוא חלק אלוקה ממעל. הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמה, וכל אחד, הוא מרגיש את זה. להפך, דווקא אצל הילדים הצעירים, אצלהם אפילו, כשהם מתפללים, הם שרים, הם שמחים. מאיפה זה בא? זה בא מההרגשה הטבעית הזאת שהם מחוברים. הם לא יודעים להגדיר את זה, אבל הם מחוברים, חלק אלוקה ממעל. אז הם יעשו את התפילה בשמחה, וישירו אותה, ויהיו חלק מנה. הבעיה זה אחר כך בשלב יותר כשמתבגרים, ואז מתחילים כבר או מצד אחד להתחיל לשאול שאלות, או מצד אחד מרגישים שיש איזה שעמום בתפילה וכן הלאה. אז הרי הבעיה שלא מתעסקים עם דבר מסוים ועושים אותו כמצוות אנשים מלומדה, אז זה נהיה או משעמם או שנהיה יבש. אבל אם עושים את זה, אם לומדים את זה, אם מבינים את זה, מקבלים את זה יותר חיבור, יותר חשי. הרב אנגל, אתה מסתובב ברוך השם בבתי ספר בכל הארץ, מה אתה מסביר את תלמידים? איך אתה מצליח להפוך תפילה שהיא עלולה להיות משהו שחוזרים עליו וכבר ישן, למשהו חדש, מלא אנרגיה, מלא אור, מלא שמחה, מלא... כמו שהם היו בעבר. איך עושים את זה? תספר לנו. אני מחלק את זה לשני חלקים, בעצם כמו שזה בעצם אם מדברים על מה שיש בספר, ואני רואה מה שתלמידים לומדים, ובאמת זה בא לידי ביטוי בתגובות שלהם, זה שני חלקים. חלק אחד זה הבנה שקודם כל מהות האדם והתפילה. האדם ותפילה, התפילה זה בעצם התקשרות עם הקדוש ברוך הוא. פרשת השבוע מדברים על, רש"י מביא את זה, על צמיד פתיל. רש"י אומר, מה זה פתיל? פתיל זה משון לחיבור. נפתולי אלוקים נפתלתי. זה הפירוש של התפילה, להתפלל ולהתחבר, להתקשר. כל אדם רוצה להיות מחובר לשורש. כל אדם רוצה להיות מחובר לחלק הנשמתי שלו. לאמת. עכשיו, אם... מה? יותר מלאמת. שנייה, הרב אבי אמר פה לאמת, אני רוצה ברשותך, הרב אבי... לחלוק עליי. לא, להוסיף, לא לחלוק. זה להתחבר, זה הרבה יותר מהאמת. זה להתחבר... לשורש העולם. לשורש העולם. נו, זה לא האמת? ברור שזה האמת, אבל אמת זה ביטוי של זה, זאת אומרת, אתה מדבר על משהו כל כך פנימי, שאפילו כמעט אין מילה לבטא אותו. זה הצד הכי נשמתי של האדם, שורש ההוויה של האדם. כנראה שהמאזינים מבינים שאני עוד לא התחלתי ללמוד קבלה. אני לא אדבר קבלה, אדבר איתך. לא, כאילו, זה הנקודה. כשהרב אבי אומר, אני, התפילה, הרב אנגל אומר, זאת אומרת, התפילה היא למעשה ביטוי שירת הנשמה. אני אומר שהרב הוא כותב משהו, שירת הנשמה. שזה הדבר הכי פנימי של האדם, וזה... מהמקום הזה הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. אז מה, זה הכל לגבי תפילה פה? כן, כן, הרב. הרב אנגל שומעים. אנחנו, אני מתחיל, אם אתם שואלים מה אני עושה כשאני מדבר עם כשאני נפגש עם הבחורים, אני מתחיל בזה שאני אומר שכתוב, הרי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה זה נקרא בצלם אלוקים? אלוקים זה, אנחנו יודעים שהפירוש המלכה הזה אלוקים זה תקיף בעל יכולת בעל כוחות כולם, נכון? נפש החיים מסביר את זה שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם ויצר השם את האדם עפר מהאדמה ויפח באפיו נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא לקח את החלק מהנשמה שלו והכניס באדם ואמר לו, ועכשיו אלוקים, אמרתי אלוקים אתם ובלי עניין כולכם, מעכשיו
אם אני עד עכשיו הייתי הכוח שמניע את כל העולם, הרי הקדוש ברוך הוא מחדש בצורות בכל המתרים לעשה בראשית. כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אמר לו, אני עד עכשיו עשיתי את זה בעצמי, מעכשיו אני צריך אותך. יש פה מטוס F-16, שני טייסים. אני טייס, אתה טייס משנה. בלעדיך אני לא יכול. אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם יבצר מצב ששנייה אחת, זה גם תורה וגם תפילה, וזה תמיד הולך ביחד. אם יבצר מצב שלא תהיה תפילה, שלא תהיה תורה, העולם מתפרק, פשוט. כן? אז אני עושה אותך, נותן לך כזה כוח, שבתפילה שלך, אתה יוצר עולמות. כן? אומר הנביא ישעיהו, ועשים דבר בפיך, ובצל ידי כסיתיך, ונטוע השמיים לסוד הארץ. אם אדם יאמין שבמילה שלו הוא נוטה שמיים לסוד הארץ, ובזה נתתי, נותן דוגמה פשוטה. אם, למשל, אנחנו יודעים, היום הלכה, היום בן אדם, הוא צריך, היום צריך להגיד בתפילה, מורי נתן. אם אדם טעה ואמר, משאיר לו חומר לגשם, מה צריך לעשות? לחזור כל תפילה, נכון? זה הלכה. אז אני שואל, כמה יהודים אמרו היום מורי נתן? 4 מיליון יהודים התפללו, אמרו מורי נתן. ואני אמרתי, משאיר לו לחזור, אז מה קרה? אז מה קרה? זה בטל ב-60. מה קרה? עכשיו, מה? בטל ב-60. ואני צריך, ואומרים חכמים, איזה 60? ב-6 מילות. ועכשיו, אומרים חכמים, לך תחזור כל התפילה, להגיד 26 פעם שם השם לשם. 26 פעם שם השם לשם. מי יקח איפה נוכחות כזאת? כשחכמים לקחו אחריות, למה? כי הם ידעו מה כוח מילה שלי שתפילה עושה. אני אמרתי משיב הרוח, באותו רגע בשמיים, כל המלאכים מתחילים לתרגל ולהתגשם. ובקיץ, זה סכנה, נכון? אז אני, אצלי התפילה, אני תמיד פותח ואומר, הרב שטיינזלץ אומר ככה, איך אומרים ביידיש להתפלל? הרב שמואל, כבודו, אני אלמד אתכם יידיש. איך אומרים ביידיש להתפלל? נו. איך אומרים ביידיש להתפלל? דרווין. דרווין. דרווין, נכון? בטח, אשתי נדע אותי. דרווין, אומר הרב שטיינזלץ, יהודי בא לבית כנסת, לוקח סידור, מתחיל דפדף, מה הוא עושה? דפנן, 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 ואז הוא, זה דפנן, הוא דפדף. אבל אנחנו רוצים להבין שאין, למה? כי הוא לא יודע מה זה עושה. אבל אם אמרו לו, בהלכה הזאת שהוא רואה, שבזמן שהוא אמר משיבוך, הוא, או למשל, אותו דבר בחורף, אם במקום להגיד ותן תם מטה וחולה, אמרה, שוב, אז מה קרה? אז לא אמרתי. מה זה לא אמרת? לא אמרת, בגלל לך, לרד גשם. אם בן אדם רואה ככה את האחריות שלו, את האחריות שלו לכל העולם, שהוא בצלם אלוקים עושה את האדם, זה כאן בצלם אלוקים, שאני אחראי על הקיום של העולם, על כל מה שקורה בעולם, כן? כשאני אומר את קו השופע הגדול לחירותנו, אז עכשיו יהודי בניו זילנד יכול להיות שהוא יעזוב את החברה הגויה שלו ויעלה לארץ, כי יש משמעות, יש כוח לתפילה שלי, יש כוח למילה שלי. רב אבי. אז אני רק רוצה להציע לרב אבי, תשלח לי אחר כך הקלטה של הדברים של הרב אנגל, אני צריך לשמוע אותם לפני כל תפילה. או. אתה יודע מה אני נזכר? אגב, אני אומר. אני נזכר, חצרוני. כן. ממשיכים להתפעל רפואת אשתו. חצרוני פעם העביר לנו שיחה. לצוות ה-OU בשבת. כן. הרב זוכר? כן, כן. קיצור, אז הוא אומר שם, אנחנו לא מעריכים... מה זה תפילה של יהודי? ואתה יודע מי מעריך תפילה של יהודי? המוסלמים. המוסלמים. הוא אומר, אתם מבינים שהם לא מוכנים שאנחנו נזיז את השפתיים בתפילה? בהר הבית. בהר הבית. כי הם מבינים שאם אנחנו נגיד תפילה, אז הקדוש ברוך הוא יקשיב. וואי וואי. אז הם מבינים מה שאנחנו לא מבינים. אז אנחנו צריכים לחנך את התלמידים, מה שהרב אנגל אומר, להבין את הכוח של כל מילה בבקשה. הרב שמואל, כן. אתם לחצתם לי על הכפתור, אז ברשותכם עוד שתי דוגמאות. כהן גדול ביום הכיפורים, בקודש הקודשים נכנס לשם, נכון? מה היינו מצפים שיעשה שם? שיתפלל על בריאות לכל עם ישראל, רפואה לכולם, פרנסה, שיהיה שלום. מה הוא מתברר? מה הוא מפלל? שלא תבוא לפניך תפילתם של עוברי דרכים בשעה שהעולם דקוק בגשם. מה זה אומר? אני נסעתי פעם בכביש הבקעה, נתקעתי שם בדיוק בפתחה של לחל דרגות, פנצ'ר, אני יורד מהאוטו ולא מוצא את הג'ק ומתחיל גשם ומתחיל לחל דרגות ואני צועק, שמה ישראל? הקדש ברור, תעצור את הגשם! כמה יהודים צריכים גשם עכשיו? עם ישראל, בחורף. 14 מיליון רוצים גשם, אני לא רוצה!
זה מה שמעין כהן גדול ביום כיפורים. יהודי אחד שתקוע בכביש הבקעה, זה מה שמעין כהן גדול ביום כיפורים. זה מראה מה הכוח של תפילה של יהודי. זה מה שבכהן גדול מכיפורים, בכל מה שהוא מרצה שם. נכון, מבקש גם ששיגש, יש לו את הפרישה המשנה, אבל זה מה שיש לו בזמן הזה לעשות. עוד דבר אחד, הרב שמואל גר בצפת. יש אומרים שצפת הייתה עיר מקלט, ככה יש דעה כזאת, נכון? יש חולקים על זה בארץ החיים, רבי חיים סיטרון בספרו ארץ החיים, אבל יש דעה כזאת, בני שכר מביא, כן. לא משנה, רק כולם יודעים, כולם יודעים שרוצח, רוצח בשגגה, הוא הולך לעיר מקלט, נכון? כן. מה כמה זמן נמצא שם, עד מות כהן הגדול. מות כהן הגדול. ומה הוא עושה כל בוקר כשהוא קם? מה הוא עושה כל בוקר כשהוא קם? הוא אומר, הלוואי שיעמוד כבר הכהן הגדול הזה. מה הוא עושה בשעה 9? פותח חדשות בשביל לראות אם כבר הוא מת או לא. מה כתוב, הגמרא אומרת, זה לא המצאה שלי, זה גמרא. האימהות של הכהנים הגדולים, מה הן עושות? היא גרה בירושלים, לקחה, הלכה לבחר יהודה, מילה שני סלים בזה, בסטוק עם מבטקים, זה נסע 4 שעות לצפת, חפש אותו את הרוצח הזה, אומרת לו, אבני, תעשה טובה, תתן לך מה שאתה רוצה, כך, אייפון, תעשה טובה, אל תגיד שהבן שלי ימות. רוצחם רבותיי, מי פה מתפלל על מי? רוצח בשגגה, נכון, רוצח, מתפלל על כהן גדול שכולנו חיים בזכותו. הוא נתן לנו חיים ביום הכיפור, מכפר עלינו. אז מה האישה הזאת, סליחה, אני אומר שמה, אין לה שכם, מה היא מפחדת מהרוצר הזה? הרי בן שלה מכירה אותו, צדיק הכי גדול שיכול להיות. מחזיק את כל עם ישראל. מה היא מפחדת ממילה שאומר הלוואי שמי שימות? זה, כל הסיפור זה רק להראות לנו מה הכוח של תפילה של בן אדם. ועוד דבר אחד. עכשיו היינו בפרשת שלח, נכון? אני עוד חושב על הדבר הראשון שאמרת, אבל אתה כבר בדבר הרביעי. מתיקות שלו מתיקות. הרב אנגל, יש לך שאלה קטנה. אני חייב לומר לך שאני עכשיו שומע אותך עושה תשובה. אמיתי. באמת אני אומר לך. אני אומר לעצמי, אני צריך לקבוע בדעתי את כל מה ששמעתי עכשיו מהרב אנגל, ואני לפני כל תפילה אני אשחזר בלי נדר. השאלה שלי, אם התלמידים שאתה מדבר איתם, הם מאמינים לך? הם קולטים את זה? אני אומר להם כזה דבר. אני נותן שיחה לעוררת, אבל צריכים להמשיך לעבוד. תפילה נקרא עבודה שבלב. זה לא משהו שהוא חד פעמי שאני נותן שיחה או משהו כזה. וזה מה שאני אומר להם, ואני מדריך את כמו שהרב אמר, אני מדריך את ראשי הישיבות, מדריך את הרמים שלהם, ואותם בעצמם, ואני אומר להם, הרי כתוב, זו עבודה שבלב, זו תפילה, נכון? אבל מאיזה פסוק לומדים את זה? מאיזה פסוק? לא עובדו בכל לבבכם, נכון? אבל איך מתחיל הפסוק? לאהבה את השם אלוקיכם, הוא לא עובדו. למה לא הרגיזו? איזו תפילה אהבה, כי היום כולם מדברים על אהבה, להתחבר. עבודה זה מפחיד. עבודה, כשאתה חושב על עבודה, אתה חושב על מסירות, אחריות, לבוא בזמן, פרנסה. אבל יש דבר אחד, וזה דבר נכון, כך צריך להיות עבודה. אבל יש דבר אחד ששוכחים היום. בעבודה היום אין מקצוע שלא עושים בו השתלמות. אין מקצוע שלא עושים השתלמות. מורים, רופאים, מהנדסים, מכוני רכב. אתה לא תשים את האוטו שלך, את הטסלה שלך לא תשים במוסך של מישהו שלמד לפני 20 שנה. צריכים לעשות השתלמות. יש דבר אחד שלא עושים השתלמות, תפילה. מה שלמדו בכיתה ד' זה מה שנשאר, ונשארים בדוונן. אני נתתי שיעור במושב מירון. הספר שלי, שנים רבות, הספר שלי בעצם הוא נולד משיעורים שנתתי במושב מירון. וחלק חצי מהספר זה ביאורי תפילה ממודה אני עד קדיש האחרון. הספר נקרא ואבית תהילה. הפירוט של אבית, תראה, עוד שנה תכף נחזור לזה. ישב יהודי אחד שאני חושב שהוא כבר עבר את גיל ה-70 ואומר, זה פעם ראשונה בחיים שלי שאני מבין מה זה המכין מצלי גבר. נכון, הוא לא השם. לא לומדים את זה בבית ספר, לא, אין שיעור מסודר על תפילה בבית ספר, אז אין סיבה שיבוא אחר כך בגיל, מתי הוא ידע את זה, מתי למד זה. צריכים לעשות השתלמות, זאת עבודה, כל הזמן לעבוד על זה, להשתלם את זה, ללמוד את זה. היום אני מציע בבית ספר, אגב, שם הספר ואבית התהילה מיוסד על הפיוט של הקליר, שאנחנו אשכנזים אומרים אותו במוסף שם הכיפורים, אשר ימתך, מה אומר הפיוט? הקדוש ברוך הוא יש הראלים, מלאכים, שרפים, מה הם עושים כל הזמן?
רק משבחים ומעלים את הקדוש ברוך הוא, נכון? הקדוש ברוך הוא, סליחה שאומר, לא מתלהב מזה. ואבית התהילה, הוא תאף תהילה מבשר ודם, אל ותו, הוא חצי רבה, ציס מבל. למה? כי לבן אדם יש בחירה חופשית. הוא יכול לא לקום בבוקר. והנה חדמו עכשיו תלמידים, והם יכולים לקום ב-11 בבוקר. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה את התפילה הזאת של אותו אחד שהוא עובד על עצמו, שהוא מתגבר על עצמו, שהוא נלחם עם עצמו, והוא כן קם בבוקר לתפילה. והוא יודע שהאחריות שלי לבוא לתפילה היא לא רק בשבילי, זה בשביל כלל ישראל. כן, אני מתפלל עכשיו ברך עלינו, אז השם מוריד גשם. כתוב ששרה נפקדה, נפקדו כל ההקרות. למה? כי הקדוש ברוך הוא טוב, הוא תחליט הטוב. הוא ברא בשמיים מלא אוצרות של שפע. ומה הוא אומר? ברכייני, הרי כהן גדול נכנס שם כיפורים, נכון? הרמ"א אומרת שרבי ישמעאל נכנס, תניא רבי ישמעאל אמר פעם אחת, נכנסתי להקטיר קטורת, נכון? ואמר לי, מי אמר לי? ראיתי כטריקל, הקדוש ברוך הוא אומר רבי ישמעאל ברכייני, מה זאת אומרת ברכייני? הרי הוא נכנס לקבל ברכה. תראו שברכייני זה כמובן תבריך אותי, תוריד אותי. לקדוש ברוך הוא יש ברכה בשמיים, הוא טוב, הוא תכלית הטוב, הוא רוצה להיטיב לכולנו. ומה הוא רוצה? שנוריד לו שפע לעולם. איך? הוא לא עושה את זה לבד. ברגע שהוא ברא את האדם, הוא אומר, אתה השותף שלי, בלעדיך לא יקרה שום דבר. ואז צריך להוריד את זה. ואז זה אומר, ברכן, תבריך אותי. וכשאני פותח את השפע הזה, לא רק לי. שרה, כשהייתה קרה, היא משכה את האוצר הזה של הנשמות, פתחה אותו, וכל הנשמות ירדו, וכל הקרות הפקדו. וכשבן אדם מבין את זה, שיש לו כזה כוח של תפילה, שהוא יכול לשנות ולהפוך את כל העולם. ולהביא ברכה, רחמנא ליצלן, גם יכול להיות ההפך. רב אבי, יש לו אחריות, יש לו סיבה לקום בבוקר. רב אנגל, מה שאתה אומר, המשל שאמרתם קודם עם שני טייסים ב-F-16, קנה אותי. אני רק... איזה משל? סליחה? אמרת שני טייסים במטוס, בלעדיהם לא יהיה מי שיחסל את האויבים שלנו. אני רק חושב, תרשה לי רק לומר, שאני... אני גם כן בעבודה שלי מרגיש שיש חובה אדירה לשחזר את מה שאתה אומר 24/7, כי במשך 2000 שנה היינו בגלות, וכתוב... היה קשה להרגיש את ההתקדמות של עם ישראל לכיוון הגאולה. בדיוק. אתה מרגיש שאתה מתפלל על קיבוץ גלויות, וזה לא קורה, בעניין ירושלים, וזה לא קורה... את צמח דוד, ושום דבר לא זז, לא צומח. רפואה בקושי מתקדמת. רפואה מתקדמת, בדיוק, אתה חונן, אתה, כלום. אנחנו היום, כשאני בא לתלמידים להסביר להם מה זה כוח של תפילה, אז אני אומר להם מאוד פשוט. אני אומר להם, תפתחו סידור בבקשה, ותראו, הברכה, הבקשה הראשונה זה חונן אדם דעת, אתם יודעים שהעם ישראל הוא חכם בממוצע פי 120 מהגויים, בחשבון פשוט, אם אתה מסתכל כמה פרסי נובל עם ישראל קיבל וכמה מספר אפילויים בעולם, 0.19 מול 22.5%, זה יותר מפי 120. זאת אומרת, הברכה הזאת עובדת. השיבנו אבינו תורתך, יש כל כך הרבה ישיבות בעולם. הרב אנגל, שאתה התחלת את התפקיד שלך כראש ישיבה במירון, היו בארץ אולי 5 ישיבות תיכוניות, נכון? כשאתה סיימת את העבודה שלך... זה 40 שנה, כן. אולי 10. הרב שמואל. היום כמה יש? כמה יש היום, רגע, שנייה, הרב אנגל? יש היום יותר מ-100, נכון? מאות, מה זה? מאות. זאת אומרת... יש כמה רשתות, זה לא... כמה רשתות. אז זאת אומרת, הברכה של השיבנו אבינו לתורתך... אז הברכה של השיבה... עובדת. הברכה עובדת. התפילה עובדת. ברכה, גם קיבוץ גלויות עובד, גם בניין ירושלים עובד. אני הייתי ילד בירושלים, אני זוכר. איפה ירושלים שאני הייתי ילד, איפה ירושלים של היום? איך גדלה? לא רק זה, כל... הרב שמואל. כן. הרב שמואל, מבחינה. זה דבר שמרגש אותי מאוד, ואני כבר הולך איתו בשבועיים האחרונים. אמא שלי זכרונה לברכה, הייתה באושוויץ, נצלה ברוך השם, פלא פלאים, זה סיפור של עצמו. אז לפני שבוע, כשחתמו עסקה עם גרמניה, על מכירת כיפת ברזל, החץ, 6 מיליארד דולר, הוא יורו, אמרתי לעצמי,
אם אמא שלי, ששכבה שם בדרגשים שלו, שמצלו אומרים לה, שיבוא יום וגרמנים האלה, יבואו לעם ישראל ויגידו לו, אתם תשמעו עלינו, מי יכול להמיר כזה דבר? אני לא מצליח להשתחרר מהמחשבה הזאת, אמא שלי לא זכתה, לא זכתה, אני חי על ה... אני חי על ה... אני ניצול שואה, אני ישראלה, אני ניצולתי מזה. הרב אמרת פה ברמיזה שסיפור מופלא על אמא שלך שניצלה מאושוויץ. לא מגיע לנו לשמוע? נכון. נו, נשמח, נשמח. מה? נשמח. הרב, אני מכיר, הוא לא מכיר. תספר, תספר, חייב לספר. אני אגיד, אני אגיד. אני רואה את הרב שמואל קופץ בכיסא, אז אני מבין שיש פה סיפור שאני צריך... אני רואה את הרב שמואל קופץ בכיסא. אני אומר לך, זה סיפור שאני חייב לשמוע. אמא שלי הייתה במחנה. עברו כמה מחנות מאושוויץ, עברה איזה מחנה עבודה. ושמה, כן, אולי זה גם איזה סיפור של תפילה. בקיצור, ושמה, הייתה, הם היו עובדות כל יום יוצאות לעבודה לשלוש שדה תרופה ובסוף הם חוזרות. במחנה הזה הייתה רופאה שהיא עמדה בשער של המחנה וכל יום היא בדקה והסתכלה לבנות שחוזרות מעבודה. הייתה לה רשימה. אם היא ראתה שיש בת אחת, היא הייתה בת 16, כל האחיות, היא הייתה עם האחיות שלה 16, 17 ו-18. אז היא רשמה, מי שכבר חלשה מדי ורזה מדי ויפה מדי, רשמה אותה. וביום ראשון בא מסעית ולקחה אותם לקרמטורים. כל יום ראשון היה משלוח לקרמטורים של כל אותם בנות שכבר לא יכולות לעבוד. בקיצור, יום אחד נכנסת ורושמים אותם. ואז התחילה, יש לה שתי אחיות יותר גדולות שם, ניסו לשכנע את כולם, שום דבר לא עזר. והייתה שם מפקדת אכזרית, הנאציות היו אכזריות יותר מאשר גרמנים. מגיע יום ראשון וסופרים, מכירים את המספר של אמא שלי, מכירים את המספר של אמא שלי, והיא מתחילה להתחנן, ואחרי יום להתחננות, שום דבר לא עוזר, על המסעית, ערוף, על המסעית. בקיצור, ואמא שלי עולה, והיא מתחננת אל המפקד, אומרת, תצילי אותי, אני יכולה לעבוד, אני אעבוד, אני רוצה לעבוד. ערוף, ערוף, על המסעית. ואמא שלי עולה המסעית, והיא צועקת ומתחננת, תצילי אותי, אני יכולה לעבוד, אני רוצה לעבוד. המלאג מתחיל להתניע כבר, הוא מתניע את המסעית, מתחיל למחסר הזוהה, ואמא שלי מתחנן, ואז פתאום המפקד צועקת, סטופ! מורידה את אמא שלי מהמסעית. ואז ככה אמא שלי ניצלה, ואז המפקדת הזאת, היא ראתה את המלחמה על החיים של אמא שלי. איך היא ראתה? כי היא כל הזמן זלזלה ביהודי, אמרה, אלה סתם, אתה לא רוצה להגיד אפילו מה. וכשהיא ראתה איזה רצון נחוש יש לה לחיות, אז היא התחילה להעריך אותה. והיא נתנה לה מנה כפולה, והיא נתנה לה בגדים, פשוט הריצה אותה על המלחמה הזאת על החיים. זאת הייתה תפילה, מה זה תפילה? תפילה זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אפילו כשאתה במסעית על הקרמטוריום. אתה צועק לשם, אני רוצה לחיות. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הוא רוצה שנחיה. שמה הוביל אותנו פה, לחיות. אמא שלי הייתה ביקרה, אחרי הרבה שנים, ביקרה, הנכדים שלי, הבת שלי והנכדים שלי גרו ברוב היהודי בירושלים. ברוב המוסלמי דווקא. אז קיצור, יום אחד דיבה לבקר אותם, ועשינו שם תמונה בכיכר ספרה, אמא שלי יש לה תמונה בכיכר ספרה. אמרתי, אמא שלי, תגידי, כשאת היית על המסעית, והמסעית כבר, הנאה כבר התניעה את המסעית, מה חשבת אז? מה חשבת אז? אמרתי, חשבתי, אין יותר עם ישראל, זה היה, אם יש לי הונגריה, ההונגרים הלכו בסוף, ב-44 הם הלכו כבר, ושישה מיליון היו בשמיים. אמרתי, אין יותר עם ישראל. אמרתי, תגידי, את חשבת שלא יעברו 40 שנה, ויהיה לך כבר נכדים, ואת תשבי איתם בירושלים, ואת תהיה זאת שתקיימי את נבואת זכריה הנביא שאמר, עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, משענותם בידם, ונערים ונערות משחקים ברחובות ירושלים, שאת תראי את זה במו עינייך. אז כמו שהרב שמואל אומר, אנחנו, מי בכלל יכול, מי יכול עלינו? יכול, אני מודה, כשהייתי ילד, אנחנו לא, אבל לא כשהכל נראה לעינינו, ברור מה הכוח של תפילה, ברור מה הכוח של אמונה, ברור הכוח של עם ישראל. מי קשה מרקנו? אני ראיתי את התמונות, הרב אבי, אני את התמונות הזאת פעם ראיתי. התחלתי להגיד. הרב אבי, הרב אנגל, אני מספר לרב אבי, שאת התמונה שאתה מדבר עליה, עם, ברוך השם, המשפחה היקרה, משפחת אנגל לדורותיה, אתה אומר, מסירות, מה שנקרא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא הייתי אש מן הרחמים. אז זה סוד של דוד המלך.
כך גמרא אומרת, כך מקובלת מבית אבי אבא, אז ככה חזקיהו אומר את זה בשם דוד המלך. זה תפילה, הכוח של תפילה הוא גם כשאתה, גם כשאדם נמצא על מסעית, בדרך כלל קוראים אותו. גם שכל הסיבות נותנים לך רצון להתייאש, גם אז התפילות. לא יומן. לא יומן. זה בדיוק הסיפור מה שהרב הגדול אומר, אתה רואה כוח של תפילה, ולעומת זאת, סליחה שאני אומר משהו, אולי לא נעים לשמוע, אבל כל האלה שמחקו מהסידור את התפילה לקיבוץ גלויות, ומחקו מהסידור שלהם את התפילה לבניין ירושלים, לא נמצאים פה בארץ ישראל. אנשים לפעמים לא יודעים, פה בארץ יש לך אולי 0.5% מרפורמים. בארצות הברית, אני זוכר שהייתי נער, אמרו לי 90% זה רפורמים. לא יודע כמה יש היום. אבל 25-30%. אבל זה דיפולט, כאילו, זה לא... כן, ברור. זאת אומרת, מי שוויתר על התפילה לירושלים... אבל היום יש להם את התפילה לירושלים, רב. החזירו אותה? כן. אז יש להם סיכוי. אז אתה עוד תראה שחלק מהם יחזרו בתשובה. כי אם אדם באמת מתפלל לירושלים, אז זה עובד. אבל כשאדם מוותר על זה, אז הוא מוותר. אנחנו לא ויתרנו 2,000 שנה בתפילה לירושלים. הנה, אנחנו בירושלים. לא ויתרנו 2,000 שנה בתפילה על דברים אחרים. אז אנחנו זוכים. זוכים לראות את ברכת ארץ ישראל, מברך השנים. זוכים לראות את רפאנו. ישראל היא אחת המדינות הבריאות ביותר בעולם. מחת תמותת תינוקות, תוחלת חיים. הברכות קורות. מה עם השיבה שופטנו כבר ראשונה, רב? הנה, אנחנו בתוך האירוע. אנחנו בתוך האירוע. תזכור שלפני 100 שנה שלטו פה הטורקים. 110 שנים. היו תולים האנשים על כלום. אחר כך הבריטים. איפה הם? אלה בטורקיה, באיסטנבול, ואלה בלונדון. שראש העיר שם קוראים לו מוחמד. מה, איפה הם? ואיפה עם ישראל? בסוף עם ישראל חי. אז נכון, צריכים לעשות עוד עבודה, ובעזר השם אנשים עשו את העבודה. אבל אתה רואה, אנחנו בתוך אירוע של השיבה שופטנו. זה שזה לא בא ברגע אחד, גם יציאת מצרים לא הייתה ברגע אחד. ברגע אחד יצאו ממצרים. עד שיצאו ממצרים, 10 מכות. דור הגאולה אין לו סבלנות, הרב. הוא רוצה כבר את הגאולה. קימה. הרב, יש לאט לאט, ויש לאט לאט, ויש לאט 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 לאט. כן. נכון? אז הרב אנגל, אנחנו ממש צמים לשמוע את דבריך. אתמול, אני אספר לכם, אתמול הייתי בישיבת שלבים, כמו שהרב שמואל סיפר, אני מסתובב בכל רחבי הארץ, אני הוצאתי כבר, אני רואה צימון גדול לדבר הזה, ואני הייתי, אתמול הייתי בישיבת ההסדר בשלבים, הייתי במורכשים, הייתי מדן ועד אלת, הייתי גם במצפה רמון, הייתי בקריית שמונה, בגמת אורנת, קיצור מקומות. אתמול הייתי בשלבים, אז אמרתי להם, בדיוק קשור לפרשת שבוע, פרשת שלח. הרי ידוע שהמרגלים המתו 40 שנה במדבר, שכמה היו? 60 ריבו, 600 אלף, נכון? אז ידוע איך הם מתו, הם חפרו בורות, נכנסו לבורות, והם בתשעה באב, ובתשעה באב הם יצאו, במוצאי תשעה באב יצאו מהקבר. אז כמה היו כל שנה? כולם יודעים את זה, נכון? במשך 40 שנה, 600 אלף חלק ל-40, אז זה 15 אלף. אז כל שנה, 15 אלף יצאו, נשארו בקברים. אז כתוב, מה אומרת? שבשנה האחרונה הם נכנסו לבתשעה באב לקבר וראו שהם לא מתים, כל ה-15 אלף אלה לא מתים. עוד יום עבר, עד שראו שמחצית החודש עברה, הם הבינו שכבר עבר, יצאו כולם מהקבר. כולם נשארו בחיים. אז אומרים שבתו באב קלו מתי מדבר. אז נגמרו למות, כי הם ראו שכולם יצאו מהקברים שלהם. אז נשאלת השאלה, איך זה יכול להיות? הרי אם נגזרה גזרה, איך זה יכול להיות? אז אומרים שכל שנה כשנכנסו כולם לקברים, אז מה עשו בקבר? התפללו, כי כל אחד ידע שיש סיכויים שהוא יצא, יש סיכויים שישאר, אז כל אחד יתפלל. אז איך הם התפללו? התפללו חצי תפילה, חצי קנש, מה שנקרא, חצי כוח, למה? כי כל אחד אמר לעצמו, יש סיכויים שמישהו אחר יישאר שם, אני בטח אנצל. אבל בשנה האחרונה, כשה-15 אלף אלה נשאר בקבר, הם ידעו, אין מישהו אחר. הם צעקו, התפעלו כמו שרי שמיים. אין לא יכול להתפעלו, אין מישהו אחר שישאר בקבר, רק אנחנו. אז ברור שהם התפעלו בצורה כזאת, שהם יצאו מהקבר, נשארו בחיים. זאת אומרת,
זו תפילה שמגיעה מאום קדליבה, ש... קורת גזרות. הרב שמואל, מה זה אומר עלינו היום? שמי שרוצה... שיש לנו את הכוח להתפלל ולשנות. אז אני, אתה כאילו שם את זה עם סימן שאלה, ואני שם את זה סימן קריאה. כי סימן קריאה של אבי ברמן שווה פחות מאשר סימן קריאה של רב שמואל אליהו. אבי, גם אתה היית תלמיד של רב אליהו. אבל לא בן, ביולוגי. אצל הרב אליהו כולם היו בנים, אני מבקש ממך לקחת את דבריך חזרה. קבל. ואצל הרב אליהו הוא היה חוזר ואומר, אל תחכו לתפילות שלי, אתם יכולים להתפלל לא פחות טוב. זה אותו סיפור עם האתרוג של הבעל. אותו סיפור עם האתרוג, אותו סיפור עם פוקדנו. נכון. אנחנו רואים... ראש חודש היום. ראש חודש. אז אתה יודע, רבי, אני הייתי שבוע שעבר בברית של מישהו שעשה את הסגולה הזאת, אני אחזור עליה במהירות. שפעם מישהו בא לרב ואמר לו, הרב, אני רוצה ברכה לילדי, כבר יש לי 10 שנים, אני לילדי, משהו כזה, 8, 10, לא זוכר. והרב אמר לו, היום ראש חודש, למה אתה צריך את הברכה שלי? הרב, באתי מרחוק 3 שעות, חיכיתי פה שעתיים בתור וזה. תברך אותי. אמרו לו, הרב, לא. אתה במנחה, תכוון במילים, זוכרנו השם אלוקנו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה. במילה ופוקדנו, כן? כן, כמו השם פקד הצרה. ואז, באמת אותו אדם, אשתו נפקדה. אחר כך היה צריך בת, נעדו בת, שוב חיוון. את הסיפור הזה סיפרתי, אני חושב שבערך 100 אנשים כבר אמרו לי שזה עבד להם. לפני... גם אני מכיר כאלה. גם אתה מכיר כאלה. שבוע שעבר, מישהו הזמין אותי לברית, ולא נכנס לעולם, לא מכיר לא את האבא, לא את האמא, לא את... כלום, לא מכיר אף אחד. אמרתי לו, כאילו, שאלתי למה הזמינו אותי לברית. אמרו לי, שמענו את הסיפור הזה, חיוונו, ונפקדנו. אנו חייבים להגיד תודה רבה למי שגילה את הסוד הזה. אז בזכות אבא שלי אני זכיתי. אז זה, אני, אבל הרעיון המרכזי זה להבין שכוח התפילה נמצא אצל כל בן אדם. וזה בדיוק הסיפור של האתרוג שסיפרת הרב אבי. אתה מכיר את הסיפור של האתרוג הרב אנגל? יש סיפור שפעם, תמיד הרב היה מברך על אתרוג בסוכות, ובמוצאי סוכות אמא עשה מזה ריבה, והיו באות הרבה נשים עקרות, ולוקחות חתיכה מהריבה הזאת ונפקדות. ויש המון סיפורים, מאות סיפורים על זה. אז פעם הגיעה אישה לרב וסיפרה לו שהיא אין לה ילדים, אבל היא רוצה 10 חתיכות. אמר לרב, למה 10? אז היא אמרה לו שהיא מארגנת קבוצה של 10 נשים שאין להם ילדים. מנתניה, לא? כן, מנתניה, נכון. והיא מבקשת לכולן. אז הרב צחק. ואמר לה, לא, לא תקבלי בכלל. קחי את האתרוג של בעלך, תעשי ממנו ריבה, ותראי ישועות. אבל הוא אמר, להגיד לבעלה לכוון על האתרוג, לא? כן, לא יודע מי כיוון יותר. היא כיוונה יותר, הוא כיוון יותר. מה שבטוח, שבסוף היא סיפרה לי, היא לקחה את האתרוג הזה, ובשלה אותו, ועשתה ריבה, מה שבעלה בירך עליו. והיא אמרה לי, 9 מתוך 10 נפקדו. תוך שנה. כן. אז אני מספר כדי להבין שהסגולה הזאת היא לא רק סגולה של הרב, זה סגולה של, כמו שאתה אומר, הרב אנגל, זה כל יהודי, אם הוא רק יאמין שבאמת הכוח הזה נמצא בתוכו, אז זה יעבוד לו. הבעיה הגדולה שאנחנו לא כל כך מאמינים שהשם באמת מקשיב לנו, מקשיב אולי לרב בבא סאלי, לרב אליהו, לרב קנייבסקי, לרבנים הרציניים, לא, לא לי, אני, מי אני? וזה טעות, זה הצעת היצר האמירה הזאת, כאילו נראית כמו ענבה, אבל היא באמת, הקדוש ברוך הוא שומע, שומע תפילה. פסוק אומר, נכון? כן, כן, זה ממש פסוק אומר. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אני מבקש מכם, בעזרת השם, להתפלל לרב אנגל, ממשיך לדברים האלה, שאדם שם לב למה שהוא אומר, כי הרי במקום שאדם יהיה במצב של אדם, שישים לב למה שהוא אומר, אז התפילה שלו תהיה אחרת. א', הוא יבין, הוא ישים לב ויבין את הכוח. יש סיפור, יהודי אחד שהיה בירושלים, רב לוטה,
הוא היה איש קדוש, מופלג, רק עוסק בתורה יומם ולילה. יום אחד הוא קם בבוקר, הולך להתפלל בנץ, לפני הנץ הולך המקווה, בחושך פוגש חבר שהוא אומר לו, תשמע, אתמול היו בחירות לנשיאות ארצות הברית. מי נבחר להיות נשיא ארצות הברית? אז החבר שלו אומר לו, מי נבחר? אז הוא אומר לו, רמלוטה, אני מכיר אותך, אתה כולך קודש, כל יום שרפון בית המדרש, מה מה אותך נשיא? עוד לפני הנץ, לפני שחרית, מי זה נשיא ארצות הברית? אז הוא אומר לו, רמלוטה, תשמע, אני אגיד לך את האמת. כל יום שאני מברך שלא עשה אני גוי, אני חושב, מי זה הגוי הזה שאני מברך עליו שלא עשה אני כמותו? בוודאי לא ערבי ששוטף חדר מדרגות או מצחצח על הנעים שער יפו. אני מברך על הגוי הכי גדול, הכי חזק והכי חשוב בעולם, ואני אומר, תודה רבה שלא עשה אני כמותו. אז מי זה הגוי החשוב ויותר גדול ביותר בעולם? נשיא ארצות הברית. אז כל בוקר שאני אומר, אני משווה אותו בדעתי. אבל כיוון שעכשיו הלילה התחלפו המשמרות, ויש נשיא חדש, אז אני רוצה לדעת מה הנשיא הזה שאני רוצה לברך עליו, שלא עשה אני גוי כמותו. כשבן אדם מתפלל ככה, בהבנה כזאת, זה משמעות אחרת. אני אחרי שקראתי את הסיפור הזה, התעוררתי מאוד, ואני רוצה להגיד לכם משהו אישי. כשהייתי ראש ישיבה פה במירון, היה לנו תלמידים שישלו בפנימיה. יום אחד מדריך בא להעיר תלמיד בבוקר, ומעיר אותו. והתלמיד אומר לו, המדריך, אני לא רואה. אומר לו, המדריך, בטח, אתה יושן, אז לא, אני לא רואה. קיצור מנונו, התברר שהבחור לא רואה. הם כמובן הזנקנו אותו על מקום לבית חונים זיו, עשו לו בדיקות, MRI, עניינים, ראו שלא יכולים, שלחו אותו לבולסון, עשו לו ניתוח, בקיצור מה התברר? היה לו נים קטן שהתפוצץ במוח, לאט לאט הסטף על עצב הראייה, וכל שנייה הוא מאבד את הראייה. בסוף נקדו את זה, והוא היום רואה 50%. ברוך השם. מאז, בלי נדר, כל פעם שאני מגיע לפוקח עיוורים, אני עוצר, אני סוגר את העיניים, אני פוקח אותם, אוי, תשבריחו, אני רואה. אני רואה, במה אני ראיתי תלמיד שקם בבוקר ולא ראה, ואני רואה, ברוך אותו השם, פוקח עיוורים. אז מי שמתפלל ככה, זה לא דווינן, זה משהו אחר. אבל מה לעשות? צריכים ללמוד. מה שלא לומדים, לא יודעים. אנשים לומדים המון המון דברים, וכמו שאמרתי, אפילו משרד החינוך מלמד היום גמרא ותנ"ך ומחשבת ישראל, אבל ללמד תפילה על הסדר, אין כזה דבר. אין שיעור בתפילה. ניסיתי לדבר על זה, מה שאני עושה היום בכוחי הדל, כמו שאמרתי, כמו שהרב שמואל אמר והרב שמואל יודע, ואני רוצה להגיד מילה אחת. אני, לפני שהוצאתי את הספר, אני כתבתי את הספר ונתתי אותו לרב שמואל, הראשון שראה אותו זה הרב שמואל. אמרתי, הרב שמואל הסתכל על זה, יראה. והרב שמואל נתן לי כזאת, איך אומרים, המלצה, שדחף אותי פשוט להוציא את זה. והוא כתב שם שזה דבר שצריכים כל הזמן לחזור עליו. כי אדם מתפלל כל הזמן, אבל הוא לא מחדש אצלו את התפילה. הוא לא מחדש אצלו את התפילה, וגם מחדש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא דרך התפילה. אז באמת, הרב שמואל נתן לי את הדרבון, ואם הרב שמואל ידבר על, אני אומר עכשיו שאני נותנתי מהדורה שמינית, והגעתי כבר לרוח השם 15,000 ספרים, אז אני זוקף את הכל לזכותו של הרב שמואל שנתן לי את הדרייב הראשון, מה שנקרא. אבל צריכים לעבוד, אני אומר בכל המקומות, צריכים לעבוד, צריכים להמשיך. זה לא משיחה אחת עושים משהו, צריכים כל יום, ואני היום בבתי ספר, יש היום המון בתי ספר, אתמול הייתי בסיום בגבעת שמואל, 4 כיתות חס, עשו סיום על הספר שלי. איך הם לומדים את זה? כל בוקר רב נכנס לכיתה, 5 דקות בפתיחת השיעור, אחרי כבר שהתפללו, או יש מקום שאומר שזה לפני התפילה, הוא מדבר, קורא 5 שורות מהספר. מה עם כל ההורים שלא נמצאים בבית ספר? מה עם כל אלה שכבר נמצאים בישיבות וצריכים את זה? יש לך שיעורים ביוטיוב שאתה יכול, שאפשר להיכנס לערוץ יוטיוב שלך? כל השיעורים שנתתי, אני נתתי שיעור בישיבה במעל אליהו בתל אביב, בשדרות, אתמול גם כן בשלבים, הכל מוקלט, כל מקום היום מקובל שמקליטים, ועל המקום מעלים את זה על יוטיוב. בווידאו, כן, אז תבקש ביוטיוב אברהם אנגל, תראה כל הסרטונים שלי בכל הישיבות. אני רוצה להגיד לך, תקשיב טוב, אתמול הייתי כשעשה סיום, אז אחד התלמידים נעמד והוא עשה את הסיום, והוא אמר, סיפר איך הספר השפיע עליו, והוא אמר כמה מילים. הוא גומר את הדברים שלו, ואז אני נוחץ איתו, אז הוא אומר, אתה יודע הרב, אני, אבא שלי למד אצלך,
אבא שלי, זאת אומרת, הוא בן של תלמיד שלי, שגר עכשיו במרכז הארץ, הוא לומד שם בגבעת שמואל. הוא למד אצלי. אז אמרתי לו, אתה יודע מה אתה עושה עכשיו? אתה לוקח את הספר, ולומד עם אבא שלך. מסור את רשתה שלו אומר לי, ולומד עם אבא שלך. זה נכון. אז זה צריכים לעשות כולם. כולם צריכים לעשות. זה מה שאתה אומר, זה נכון. מדהים. פשוט מדהים. מה, האמת היא שאני אני, אני יושב פה ביחד עם מורנו ורבנו הרב שמואל, שומעים יחד את, את ההברקות האלה, פשוט הברקות לגבי תפילה, שדברים, איך, איך הרב שמואל אמר לי, ששאלתי את הרב שמואל, למה הוא לא שם את השם, שם שלו בספר הנבואה? אז הוא אומר לי, כי לא חידשתי פה כלום, אני פשוט לוקח א' ב' ג', שם אותם בשורה ונותן לאנשים לראות. אז אני, לא נתת לי פה שום מידע חדש, ידעתי מה כהן הגדול מתפלל, ידעתי על, אבל אני אומר, בואי נשמת לי את זה בשורה, שבו אני פתאום קולט שכל מילה ומילה, ידעתי שאדם שטועה במוריד התעל ומשיב הרוח, חוזר לתחילה, נכון? אבל אתה פתאום קולט ההשלכות של זה, זה אומר שכל מילה שלנו בתפילה שווה הכל אצל ריבונו של עולם. הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שזה דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם, ממש כך. אני מקנה בזכויות שלך, שלך הרב שמואל. שלי? כן, הרב אינגל אומר שהוא כותב את הספר בזכות הרעב, ו-15,000 עותקים כבר יצאו. תאמין לי, זה עבודה... אני מקווה, וכנה? עבודה קלה לכתוב הסכמה. אתה תשמע, הספר הזה שתבין, זה לא ספר שמישהו כתב, זה מישהו שספר ש... זה סיכום חיים של 30 שנה, 30 שנה הרב אינגל. זה נכון, זה נכון, באמת הרב, זה שיעורים שנתתי שנים, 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 החל מהישיבה התיכונית, בישיבה הגבוהה בצפת, שאני... משגיח שם, ובישוב, כל זה קיבצתי לאט לאט לאט. האמת, שהייתה קורונה, ואני משמר, ישבתי בבית, וכתבתי את זה, אבל זה לא קורונה, זה עוד אחד מהברכות של הקורונה, זה יצא. אבל ברוך השם, אני מקבל כל כך הרבה תגובות. בגבעת שמואל, הוא כבר קנה ספרים לשנה הבאה, כי אצלו כל שנה, 4 כיתות חצי, 200 תלמידים שנה הבאה, הם לומדים. אני ביום ראשון הולך לסיום, בישיבה בקרמי קטיף, כל הישיבה המקטטה ביודן, למדו את זה חברותות בסדר ערב. ובהרבה מקומות, אנשים מבינים, אנשים רוצים את זה, אנשים רוצים את זה. הקדש ברוך הוא סייע בלי נסיעת הדשמיה, באמת ממש, אני הלכתי את זה מההורים שאני מודה, מה שסיפרת לכם על אמא שלי, התפילה, זה בא, אני רוצה להגיד לכם, תצחקו. הייתי בגיל 3, אבא שלי הלך לאמא שלי, אמר לאמא שלי, הוא לא יצא ממנו שום דבר. למה? כי הוא לא יושב לידי בתפילה. זה תל אבא שלי, הוא מהדור הקודם. אתה מביא אותי לנקודה, שבו אני אומר... הוא מהדור בתפילה, הוא הכריח אותי, וככה... אני אומר, היום זה כבר שפה אחרת, היום זה דיבור אחר, זה לא אותם אנשים. אבל מה ששיגע אותו זה שאני רוצה שאני אתפלל. האם באמת כל אבא היום, יודע, היום כל אבא הולך לבית ספר, הוא מבקש שיתנו, הוא שואל, אני בישיבה הייתי אומר להורים, באו הורים שואלים אותי מה הציון שלו מתמטיקה, מה הציון שלו באנגלית. אני אומר להורים, אתה לוקח את התעודה, יש צד ימין, יש צד שמאל. צד שמאל זה כל הציונים במתמטיקה, אני קורא לזה. צד ימין זה העירת שמיים, זה הדרך ארץ, זה המידות. זה תסתכל קודם כל. אם האבא, הילד ירגיש, אבא שלו, מה שמעניין אותו, זה התפללת, קמת לתפילה. אם הילד יבוא לבית כנסת, רבי אברהם, אם הילד יבוא לבית כנסת, ויראה את אבא שלו מתרגש בתפילה, ומבין okay. שכל מילה okay. שלו נכון. משנה את העולם, אז גם הילדים יבינו את זה. נכון. אז אנחנו... נכון. טוב, אני רואה שיש לנו עוד... 20 שניות עושים בתוכנית. אז הרב אברהם אנגל, אנחנו נגיד לך, תודה ענקית. אני מאוד מודה לכם שזיקיתם אותי ושזה פות הרבים. תמשיכו לזוק. הרב שמואל, תודה רבה לך, הרב שמואל. תודה לכם, תודה רבה. חזק למעט. תודה רבה רב אברהם אנגל, וואו, אני חייב לקנות את הספר. טוב, זה בהחלט פתיחה לקיץ. אני חושב שאין ספק שרוב ההורים יגידו שהתפילה זה אחד האתגרים הגדולים. מהתוכנית הזאת אפשר להבין שזה יכול להיות אחד המקפצות הגדולות ביותר של הקיץ. דווקא לנצל את זה שאתה יכול להתפלל עם הילדים, לנצל את זה שאתה יכול לשבת לידם בתפילה, להראות להם את התפילה, ולא לקוות שבתפילה בבית ספר הם מתפללים כמו שצריך. נגיד תודה
תודה ענקית למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו הברש לירצפת, תודה לתמר כהן, תודה למיכאל אנקרמן, תודה לצפייה וכל מי שעזר פה בשידור. כן, לא נסיים לפני שנזכיר לכל המאזינים שמחר בשעה 12, כמו כל יום שישי כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו הברש לירצפת. עד כאן תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת חוקת תשפ"ג. לילה טוב לכולם, בשורות טובות, גאולה שלמה. בואו נשמע פה איזה שיר על תפילה, על התרוממות, על חיבור לריבונו של עולם. לילה טוב.